אמא שלך חשפנית ואבא מזיין את אחותך. אתה יודע מה אתה? אני אבא שלך, אחי. לא, עזוב חרטא, אחי. תשמע, אחי. תשמע רגע, תשמע, אני אבא שלך, תקשיב רגע מה אני מדבר, ערבי, פקיו, ערבי, סכר. תשמע. يا بن زرع يا كحبش المصاب يا كحبة لولو يا كحبة الشيبة يا بن زنا. אחי. אחותך פרה. אמא שלך זונה. פרה, אמרתי לך, פרה. הסבתא שלך זונה. תודה אחי, תודה. אני יודע. ساق يا ساق بشيء يكوس أختك يا مكاري. אמא שלך גוד בד אחי. סבתא שלך. אמא שלך חשפנית אחי. וסבא שלך בן זונה. סבא שלי זיין את אמא שלך. סבא שלך מת, הוא קיבל סרטן. סבא שלי זיין את אמא שלך. והכל של סבתא שלך בת זונה, אתה מבין?